יש עוד ספורט יום ראשון, שה-10 בספטמבר, מכבי תל אביב ניצחה אתמול 2-1 את מכבי חיפה במחזור השלישי בליגת העל. כבשו נחמיאס אלעד מכבי תל אביב ליתרון 1-0 במחצית הראשונה, סון מנחם משווה ל-1-1 את שער הניצחון, במחצית השנייה כבש פריצה. בסיום ניצחון בבלומפילד 2-1 למכבי תל אביב על מכבי חיפה. אתמול מכבי פתח תקווה והפועל תל אביב נפרדו בתיקו 1-1. עווד אלעד מכבי פתח תקווה במחצית הראשונה ליתרון 1-0, רוסה השווה ל-1-1. אדי גוטליב הורחק באדום לא מוצדק בסיום המשחק אחרי שהדף אוהד שתקף אותו. אתמול בליגת העל נוף הגליל ניצחה 2-0 את אשדוד, סכנין ובאר שבע נפרדו בתיקו 0-0. היום בליגת העל הפועל חיפה מול קריית שמונה, חדרה מול הפועל ירושלים, ביתר ירושלים מול מכבי נתניה ספורט 2 שעה 8:15. היום בליגה האיטלקית יובנטוס מול מילאן במשחק מרכזי. כמו כן היום בליגה האנגלית במשחק מרכזי נוסף, טוטנהאם מול צ'לסי. אתמול במשחק מרכזי בליגה האנגלית ניצחה ליברפול 3-0 את קריסטל פאלאס. אתמול במשחק מרכזי בליגה הגרמנית בייר מינכן הביסה 7-0 את בוכום. עד כאן הספורט, התראות.